הנכבד, קיבלתי על עצמי את הזכות לפתוח את הערב. קודם כל מחיאות כפיים לנגנים הדגולים, כל אחד לפי שמו מעלתו, ומנגנים עליהם את הבעיות. ואחי יקר, פאיל חיון, מארגן הערב הגדול הזה.
הגרון שלי כבר גם ככה גמור. אנחנו השתתפנו היום בערב, לערב שירה ופיוטים, מכיוון שאין הרבה מקום אצלנו בבית הכנסת, ברוך השם, מכיל עד מספר מסוים, החלטנו לעשות את זה פה במקום יותר גדול, ולאט לאט אנחנו מקווים שיגיע יותר אנשים. אנחנו רוצים, הערב הזה, ייחדנו אותו בשביל דבר אחד. מי שראה גם במודעות, גם בהזמנות, יש שם שני לוגוים למעלה. אחד כתוב בו בית הכנסת, היכל שלמה, ובשני כתוב הצלה. מערכת ההצלה, אנחנו ברוך השם, פותחים אותה פה באור יהודה, במטרה, כמו שמעניקה הצלה, להציל חיים. מה העניין של להציל חיים? מי שראה את המקרה שקרה אתמול, וגם לא לפני כמה דקות, קרה בראש העין, והמקרה של אתמול, למשל, במגרש הכדורגל. הדקות האלה, שהיה מישהו שיכל לתת את ההחייה במקום, הציל חיים. ואני מאוד מקווה גם שהאדם יקום, ויהיה בריא ושלם, ושהכל יגמר בטובה. אבל את הדברים, את הדקות האלה, זה מה שמערכת ההצלה מחפשת. עד שקוראים למגן דוד, עד שמזעיקים אותם, עד שהמוקד רושם, ובינתיים הכוננים שנמצאים באזור, נמצאים בקרבת מקום, מגיעים ומטפלים בחולים. וזה דבר חשוב למערכת להציל חיים כמה שיותר מהר בדקות האלה האפשריות. וברוך השם, באור יהודה השתדלתי לאט לאט להכניס את הדבר הזה. אנחנו עוד כמה שבועות עורכים קורסים, וברוך השם בקורס הזה יעברו גם כן כמה דברים של עזרה ראשונה, בשביל שיהיה מודעות לעזרה ראשונה. אני יודע בתור כרגע תושב אור יהודה, כי יש להרבה אנשים חוסר מה זה העזרה הראשונה. אנשים לפעמים לא יודעים, והדבר הזה חשוב מאוד לדעת איך לטפל, ומה אסור גם כן לטפל. יש דברים שאנשים חכמים, כמו אדם מתעלף, שופכים עליו מים. זה למדנו שיטות של סבתא, אבל לפי המערכת הרפואית זה לא בריא. למה? כי חס ושלום, יש לו איזה הוורידים שלו, כל השרירים שלו רפואיים, ברגע שאתה שופך עליו מים, אתה גומר עליו דברים אחרים. לכן, הדברים האלה כדאי מאוד ללמוד אותם. אנחנו לאט לאט נשריש את זה פה באור יהודה. נשתדל כמה שיותר. מערכת ההצלה כולה על מערכת התנדבות בלבד. ואינה חס ושלום למטרת שכר. מי שירצה לראות בחוץ יעמוד האמבולנס של, שזה בלי נדר לעתיד, יהיה כאן כן באור יהודה, מערכת ההצלה. אני חשבתי גם כן, שמערכת ההצלה יכולה להיות לשני דברים. גם להציל חיים ממש, וגם להציל את הנפש. שלצערנו בימים האלה חסר לנו הרבה הרבה שמחה. ואם לא, חשבנו מי באמת יכול לתת שמחה אמיתית, שמחה לתוך הלב, שמחה שברוך השם אנחנו נמצאים השבת, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, שבת שירה, והנקראת על משה. אנחנו אכן הזמנו גם כן את הזמר, את החזן, את הפתן היקר משה חבושה, שאנחנו גם כן ניתן לו שישמיע לנו בשירותיו הנחמדים, משה חבושה בכבוד. ראשית ערב טוב וחג שמח אפשר להגיד, נכון? אני רוצה להודות לרבי רפאל שהזמין אותנו הערב לאור יהודה והשתדל. אני מבקש לא לצלם אותי בבקשה, בבקשה. והשתדל מאוד שיהיה ערב מוצלח עם הרכב, אתם רואים את ההרכב. אנחנו נשתדל לנצל את ההרכב הזה לשירים המתאימים להרכב הזה, כמובן בהשתתפותכם. אני מקווה שאתם תעודדו אותנו. אנחנו, חשוב לנו הקשב במוזיקה שאנחנו שרים, ונקווה שיהיה ערב מהנה ושיהיה בשורות טובות. אמן.
Oh,
עכשיו יש תסבול לטובה, אני רואה הרב שלי יישב, יש לנו גם כאן נגן עוד רוני דלל. איפה הכפיים רבותיי? אנחנו יושבים היום לא אחת הם תאמים, כמרים, סימוכים, הייתם מביאים לפה יופי יופי, ברוך השם, אני רואה פה הרבה מעריצים חשובים בני ברק, אני רואה מכפר סבא, בתל אביב. צדיק התמר יפרח כרז בלבנון יזכה. לא שכחנו גם
גם תרם עוזי, אל תחשבו ששכחתי אותו. כפיים לעוזי! הרב עוזי, עוזי אהרון. צדיק התמר יפרח כרס בלבנון יפגי צדיק התמר יפרח Oh.
Yeah.
וישמעו תח, ושירים את תח, וישמעו תח, ושירים את תח, תמנה הודה. Thank you.
תודה רבה. מכיוון שקשה להשאיר אנשים יושבים הרבה זמן, החלטנו לעשות הפסקה. יש לכם כיבוד קל, ואחר כך אנחנו ניכנס לכאן. הפסקה ל-10 דקות. בבקשה, לאלה שיוצאים בחוץ, שיקפידו לצאת עם כרטיסים. קהל נכבד, יש עוד אמר הדעת דוד ברון, ברשות סגן ראש העיר מר עוזי אהרון, ברשות הקהל הנכבד, אחרי מה שראיתם זה קצה המזלג, אבל שמענו פה את ההזמה פייטן הדגול מר משה חבושה, ושם הוא הזכיר צדיק התמר יפרח בין השאר. אפשר לציין את הצדיק מר רפאל חיון, שאולי לא כולם מכירים אותו, אבל אני חש אותו תמיד באירועים שאני מוציא אותו באזורים של אור יהודה ויהוד והסביבה, כאשר יוצא יום ולילה להציל חיים, ואין איזה בכלל שעה בכלל, שיום, לילה, שבת, חג, והוא מכיל בתוך מכוניתו ציוד יקר מאוד, שחלקו ראיתם אותו בסרט, ואני בעזרת השם מקווה שנוכל בשנה הבאה בעזרת השם לצד אותו בציוד הרבה יותר משוכלל, בעזרת העירייה, בעזרת האנשים שיתרמו לעניין. לצערנו הרב, האירועים תוחפים אותנו יום-יום, שעה-שעה, ראיתם את הפיגועים, וכל יום, לצערנו הרב, והחברים המתנדבים משוועים לציוד על מנת שיוכלו להציל חיים. זה בעצם המטרה שלנו, מה שיותר ציוד, יותר חיים. דבר שני, שזו מטרה לא פחות חשובה, זה להוסיף חברים חדשים כדי שלא יהיה בגדר צדיק, אלא בגדר יהיה הרבה צדיקים שיכולו, כמו שאומרים, לכל אירוע ואירוע להגיע בזמן, כי בכל אופן לא תמיד מזדמן למר חיון להגיע למקום, הוא בעיסוקים שלו, אבל כמה שהוא עושה זה הרבה מאוד, ועל כך תודות לו. אנחנו יכולים לומר שהרבה אנשים מסביבת אור יהודה ניצלו, והוא צדיק מסתר, לא מראה את זה בחוץ, אבל אנחנו יודעים, ברשומות מופיע אצלנו אנשים שניסו ממש מוות לחיים. אני מקווה בעזרת השם שתודות לאירוע הנפלא הזה שארגן מר רפאל יחד עם חברים נוספים, נוכל בעזרתכם, בעזרת העירייה, לעשות חיל ולהציל חיים, ורק כמו שאומרים, לעשות רק דברים של שמחות, לידות וכדומה, ולא חסרי לדברים גרועים. תודה רבה. לגבי בית הכנסת היכל שלמה, רבי נחום, שהוא יושב בסתר, אבל הרבה הרבה, ברוך השם, הרבה כוח. בית הכנסת הזה, ברוך השם, עושה ויעשה הרבה חיל, הרבה מהציבור שנמצא כאן, ובבית הכנסת, ברוך השם. וכמו כן, גם כן, אחד שעזר לנו פה להיכל התרבות, זה שלמה אלמליח. שלמה אלמליח שעזר לנו פה להיכל התרבות, כמו שאתם רואים, בשורה הראשונה שנמצא איתנו, שעוזרת לנו. אנחנו נשמע עוד פיוט מאחי היקר שאול חיון, בכבוד. לא פיוט. Yeah.
Jerusalem,
את החזן הדגול והישר והאהוב והענר כאן משה חבושה בכבוד. תודה רבה. Thank you.
Thank you.
Yeah.
علي حلم.